ההפגנה פה כרגע היא נגד הפיטורים של אהרון כהן, מנהיג עובדי הרכבת מדימונה, שהנהלה מנסה להתנכל לו חלק מתוכנית פיטורים כללית ברכבת, מתכננת לפטר 150 עובדים עד סוף השנה ו-300 עובדים בשלב מאוחר יותר ולהחליף אותם בעובדי קבלן ועובדי כוח אדם, עבדים זולים במקום עובדים שיכולים להשתכר בכבוד. מתקיים שימוע של אהרון כהן במשרדים של ההנהלה, אנחנו מנסים להפעיל לחץ על ההנהלה כדי שתשכח מהפיטורים. צוריכים עוד כמה שקלים, אבל בתכלס מול אותם מנהלים מושחתים, אתם עובדים יחד עם העובדים, יחד עם עובדי הניקיון של חברת ה-ISS, שגם כן מקבלים פה שכר מינימום ואולי פחות, יחד עם העובדים של דור ב' ושל עובדי הפרויקטים, שההנהלה מנסה לפלג אותם, כל אחד עם מרוץ לתחתית של תנאים יותר גרועים. הם חושבים שהנשק הזה של הפרד ומשול יעזור להם עוד פעם. אבל העובדים צריכים לעמוד מאוחדים. עובדים מאוחדים, מנסים הרבה מאוד מהתושבים של דימונה והוועדים הגיעו לתמוך במאבק של עובדי הרכבת בדימונה בזמן השביתה. ביום השלישי לשביתה הייתה הפגנה ענקית בתחנה שהגיעו אליה מאות אנשים, ביניהם משלחות עובדים מכל המפעלים התעשייתיים כמעט באזור, שזה כולל גם את מפעלי פרילקס, את רותם אמפרט, את מפעלי ים המלח, את עובדי התעשייה האווירית בבאר שבע, את עובדי הרכבת בבאר שבע, את עובדי העירייה בדימונה. יש כוח עצום מאחוריהם. כולם מבינים שהפיטורים האלה הם לא מוצדקים. זה לא שהרכבת מפטרת אנשים כי יש להם יותר מדי כוח אדם. אין להם מספיק כוח אדם. הם מפטרים עובדים שהם חלק מההסכם הקיבוצי, שמסתכלים לכבוד על מנת להשיג במקומם עובדי קבלן, עובדים חסרי זכויות, עובדים שהם זולים ושאפשר להמשיך לפגוע בהם. את הקריאה להקמת אופוזיציה בתוך ההסתדרות, אופוזיציה שתיאבק נגד התבוסתנות, נגד שיתוף הפעולה עם המעסיקים, נגד הכניעה לתכתיבים של השיטה הקפיטליסטית. זה גם מאבק נגד ועדים מושחתים, כי הוועד הארצי של, עובדי הרכבת והנהגת ההסתדרות עשו יד אחת עם ההנהלה. הבעיה היא שבשביל לנצח צריך כלים. הכלים של עובדים בשביל לנצח זה איגודים מקצועיים, ועדי עובדים חזקים, לא מושחתים, דמוקרטיים, ומפלגת עובדים שנאמנה לאינטרסים שלהם. מכיוון שבישראל חסרים לנו עדיין הכלים האלה, אז לעובדים יש פחות אמונה שהם יכולים לנצח, כי הם רגילים לזה שהמנהיגים שלהם מפגיעים אותם. היום אבל מה שאנחנו רואים זה תהליך של שינוי של המגמה הזאת. הקמה של ועדי עובדים חדשים, של מלצריות, של מאבטחים, של עובדי בתי קולנוע, של עובדי מחסן, וגם ניצחון של מנהיגי עובדים טובים יותר בוועדי עובדים שכבר קיימים, כמו הוועד של חברת האוטובוסים דן, שנבחר ועד חדש וחתם על הסכם קיבוצי יותר טוב, כמו שאנחנו מקווים שיקרה כאן ברכבת. ראינו גם הקמה של איגוד עובדים חדש, כוח לעובדים, שגם כן זה משהו חדש בנוף בישראל. ואני חושב שמה שאנחנו רואים במאבק הזה זה לא רק את המחאה של אהרון כהן, אלא את התמיכה שהוא מקבל מוועדים אחרים בדרום שמתנגדים למדיניות של עופר עיני, שמוכר את העובדים ונאמן לאינטרסים למעשה של הפוליטיקאים והעשירים, ומתחילים לגבש איזשהו גרעין של אופוזיציה שמסוגלת לשנות את ההסתדרות, להפוך אותה להיות ארגון דמוקרטי ולוחמני. אם אנחנו נצליח לעשות את זה, לעובדים לא רק שיהיה אמונה, יהיה להם את הכוח להפוך את המדינה הזאת למטה ולמעלה 7 פעמים ולכונן פה משטר ושלטון שמשרת את העובדים ולא רק את המשפחות של בעלי ההון.